מסתתר בקניון, אתה שומע? נו. כולם אחרות לתור עם ג'ינס וג'קט כמו שלי, כאילו את כל התחציפה הזאת, אני אז קרה. קרן, קרן, יש לי נתינה, חכי שנייה, יש לי נתינה. יואו, תגידי, הכל בסדר בינינו? כן, אני רוצה לקחת אותה. תתחיל! תתחיל עכשיו! נו, חופרת? מי חופר עכשיו? מי חופר עכשיו? מי? מי? שד לרצח בתל אביב, גופתו של גבר...